מה קורה חבר'ה, כאן טל, והיום אנחנו בעצם נסביר מה זה בעצם אקשן של החכה ומה בעצם ההבדל בין אקשן לפאוור. אני רואה שהרבה אנשים עושים את אותם טעות שהם אומרים החכה הזאת היא fast action, החכה הזאת היא slow action, שהרבה פעמים אם החכה לדוגמה היא דלדלה, מה שנקרא מקרוני, זה לא בהכרח האקשן של החכה אלא הפאוור של החכה, ואנחנו נעשה את ההבדל ונסביר בעצם מה זה כל דבר, כי הרבה אנשים עושים את הטעויות האלה, וגם אני עשיתי פעם את הטעות הזאת עד שהבנתי בעצם על מה מדובר. אז מה זה בעצם אקשן של חכה? אקשן של חכה בעצם אפשר לראות פה לפי התמונה, זה אומר איפה המקל בעצם, איפה הבלנק מתחיל להתכופף. אקסטרה פסט לדוגמה, כן, אומר שרק קצה המקל הוא זה שמתכופף. לעומת זאת slow action זה אומר שכמעט וכל המקל מתכופף שיש עליו עומס, אוקיי? אקשן של החכה נע בין אקסטרה פסט, פסט, מודרייט וסלואו. אוקיי, זה בעצם מה שאנחנו מדברים, שאנחנו רואים האקשן של החכה. למה זה טוב אקסטרה פסט? אקסטרה פסט זה ממש טוב שאנחנו רוצים חכה מאוד רגישה, שבה אנחנו רוצים בעצם לנעול את הדג בצורה הכי מהירה שיש. אנחנו רוצים שרק הקצה יעבוד במצב כזה. לעומת זאת, יש לנו את הפאוור, יש לנו את הכוח של החכה. מה זה הפאוור של החכה? אפשר לראות פה בתמונה. כמה בעצם כוח נדרש להפעיל על הבלנק בשביל לכופף את הבלנק. זאת אומרת, יש לנו heavy power, יש לנו medium power ויש לנו light power. heavy power זה אומר שמאוד מאוד קשה לכופף את הבלנק, צריך להפעיל המון כוח, אבל זה לא מעיד איפה הבלנק מתכופף. אתם זוכרים? איפה שהבלנק מתכופף זה בעצם האקשן של החכה ולא הפאוור. צריך להבדיל בין שתיהם. בדרך כלל יש קורלציה בין שתיהם, בדרך כלל חכות שהן אקסטרה פסט הם גם heavy power, אבל לא מחייב. אז שוב, יש לנו אקשן, זה אומר איפה החכה מתכופפת, אם זה רק בקצה שלה, אם זה באמצע שלה, אם כל החכה מתכופפת, ויש לנו פאוור, כמה כוח נדרש כדי לכופף את הבלנק. וצריך לעשות הבדל ביניהם. שאתם רואים באתרים ואתם רוצים לקנות חכה, אוקיי, תשימו לב מה היצרן מפרט, מה האקשן של החכה ומה הפאוור של החכה. לא תמיד הם יפרטו דרך אגב, אבל זה תמיד טוב לדעת את הדבר הזה. אז אני אשמח שתעשו סאבסקרייב, תירשמו לערוץ, ואני אראה אתכם פעם הבאה. יאללה ביי.